ככה, אנחנו בתרגיל אקסל קטן ונחמד, אני רוצה לבצע ארבע פעולות חשבון, חיבור, חיסור, כפל וחילוק, הפעם לא לאורך אלא לרוחב, בסדר? לאורך עשיתם כבר כמה פעמים. אני עומדת על התא שלי שנקרא B4 ומקלידה שווה. שווה למה? נכון. נכון, קיבלתי תוצאה 13. עכשיו אני רוצה את ה-13 לשים במרכז. אני מסמנת את כל עמודה B ואני מבקשת שהוא יהיה גם באמצע וגם במרכז. זאת אומרת גם באמצע של התא וגם במרכז של העמודה. חיסור, תקריאו לי מה לעשות, שווה? לא, אני מתחילה מצד שמאל. D. כן. נכון, אנטר קיבלתי תשובה, הכל מרכז מרכז, כפל שווה כפול C8, יפה, חילוק אחרון כן נכון, לחלק ל-C10 אוקיי? יש. עכשיו אני רוצה לקבל כאן תשובה של כן ולא, האם התוצאה גדולה מ-6? כאן היא גדולה מ-6, כאן היא גדולה מ-6, כאן היא גדולה מ-6? כאן? לא. קטנה מ-6. אני פעם אחת אקליד את כל הפונקציה, בפעם השנייה עם החלון, בסדר? מתחילה בשווה, if, האם, פתח סוגריים, האם B4, מה איתו? גדול? מ-6. במידה וכן? כן. פסיק, אחרת? מה אני צריכה לזכור כאן? את הגרשיים על כן ועל לא, ואת הפסיק אחרי כל חלק, החלק של השאלה, האם? תשובה ראשונה במידה וכן, תשובה שנייה במידה ולא. מה יצא לנו כאן? כן. עכשיו אני רוצה לעבוד עם הפונקציה. אני מקליקה על ה-F, בוחרת את if, עכשיו הוא שואל אותי ככה. מה אני רוצה לשאול? האם B6, מה איתו? גדול מ-6. במידה וכן? כן, בלי גרשיים, בלי פסיקים, שום דבר. אחרת, לא. אתם רואים שהוא הוסיף לבד את הגרשיים? הוא גם נותן לי כאן את תוצאת הנוסחה והוא כבר כותב לי, כן, זה באמת גדול מ-6. 6 ממה? 6. אני שאלתי כאן, האם התוצאה היא גדולה מ-6? עכשיו אני יכולה פשוט לגרור. למה כאן קיבלתי לא וכאן קיבלתי לא? כן, כלום, נכון מאוד. בסדר? יאללה, אתם.